מה שלומכם? היום נלמד מדריך איך להוריד קונטר סטרייק גלובל אוף סנייפ, משהו כזה. בעיקרון אתם צריכים uTorrent. אני אתן לכם את הקישור למטה. טוב, אז הנה, אני הורדתי את זה כבר. אצלכם זה יהיה משתף, תעשו המשך, והנה זה. אוקיי, המשחק כמו שאתם רואים זה התקנה אחת, אז לא צריך יותר מדי להסתבך. תפל. טוב, שנייה. טוב, חזרתי והנה התקנה. אינסטול. טוב, אני בינתיים אעצור עד שזה יגיע לסוף קצת. אז בקיצור, זה אין מה להסתבר כל כך, זאת התקנה רגילה. אני אחכה קצת שזה יגיע להמשך ואני בינתיים אעצור את זה. טוב, רק רציתי להראות לכם שזה התחיל להתקין. טוב, אני קניתי מיקרופון ככה שאני אוכל לדבר איתכם, וזה הסרטון השלישי שלי כמו שאתם רואים, ואני חושב שעכשיו בינתיים אין כל כך הרבה צופים, אבל אני מאוד אשמח אם תוכלו לשתף את זה, לתת לייק ולהירשם לערוץ. זהו, בסדר. טוב, אני רואה שזה מתחיל להתקדם, ההתקנה. טוב, אני אעצור את זה. אני קצת יותר אפרט לכם על קונטר סטרייק גלובל. בעיקרון יש את הקונטר סטרייק לפחות שאני יודע שהראשון אולי 1.6, יש אולי פחות, אבל אני לא יודע, אולי תתקנו אותי אם אני טעיתי. אחרי זה 1.8, ואחרי זה קונטר סטרייק סורס, ואחר כך זה קונטר סטרייק גלובל אוף סנייפ, משהו כזה. טוב, קונטר סטרייק זה בעיקרון משחק יריות, שבו אתה משחק בתוך חייל, בתוך קבוצה של חיילים, ואתם צריכים להילחם נגד הצד השני עם רובים. ובעיקרון יש לכם שתי קבוצות, אחד של השוטרים ואחד שמדבר על הקונטר סטרייק גלובל. הוא בשונה מכל הקונטר סטרייק הרגיל, יש לו תפריט טוב וגדול. האיכות שלו בכלל היא טובה מאוד, יותר מהקונטר סטרייק הרגיל. הוא בנוי אחרת, הוא יותר כיפי לשחק. הקונטר סטרייק הקודם ממש כאילו משעמם, זה אתם בתוך קבוצה ואתם כולה צריכים לראות אחד בשני וזה לא נגמר. מה שהיה כיף זה שזה היה ברשת והייתם יכולים לשחק אחד נגד השני. טוב, איפה הייתי? שנייה, רק עצרתי את הסרטון. טוב, בעיקרון היה אפשר לשחק ברשת, וממש זה הדבר היחידי שהיה כיף שם, בגלל שאתה יכול לדבר עם חברים, להתחבר וזה. אבל בוא נגיד ככה, זה משעמם. עכשיו, קונטר סטרייק גלובל, זה אני ממש ממליץ עליו, הוא משחק מאוד כיפי, שכללו אותו טוב, האיכות ממש טובה, אבל ממש שונה מהקונטר סטרייק הרגיל, שזה 1.6, 8, סורס, משהו כזה. בסדר. טוב, אני רואה שזה כבר מתחיל להיות בסוף. אני אעצור. טוב חברים, זה ממש בסוף. וואו, זה הרבה זמן. לא יודע למה זה כל כך איטי, אני מקווה שאצלכם זה לא יקרה. וואו. אגב, אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב, כי זה מיקרופון לא מי יודע מה, אבל אני מקווה לקנות מיקרופון טיפה יותר טוב.
טוב, הנה זה כבר בסוף. או, הנה הוריד, יש. טוב, עכשיו זה ייתן לכם אדמיניסטרטור, משהו כזה. טוב, ועכשיו יפתח לכם חלון של אתר נוסטים, שאתם תקבלו אותו למטה, ואת ההורדה של קונטר סטרייק גלובל, הכל יהיה למטה, ההורדה של יוטורנט, הכל למטה. אוקיי, כמו שאתם רואים זה כבר ירד. טוב, מה יש עוד להוסיף? אני חושב שאתם צריכים לעשות ככה, תסתכלו. מאפיינים. אוקיי. הנה. אפל את זה כמנהל המערכת. אישור. ועכשיו בוא נראה אם זה יעבוד. הנה זה עובד. אני מקווה שאתם שומעים את זה. טוב, בקיצור, הנה. טוב, יאללה ביי.